102 FM, רדיו תל אביב. מה שהיפה ביציאה שלך זה ששרת עם כל הבית את השיר הנפלא הזה שכל המדינה שרה בחודש וחצי האחרונים. באמת? כן, הרבה שרים. אני לפחות אוכלת לשוני את הראש עם השיר הזה כבר די הרבה זמן. אני ימתי עליה במכות אתמול. כן, אבל היא לא יכולה עליי, אז בסדר, שתהיה עם עד מחר. אז עכשיו בואי תשמעי את זה כמו שזה אמור להישמע, סבבה? יאללה. אני, כן, אני אשיר את זה. אבל חשוב באמת לציין, את יודעת, אני חודשיים לא נגעתי בגיטרה, אז אם יהיו כאלה פיקשושים ואחרים. ראיתי שעשית את זה ב-24, זה בסדר. הכל בלייב. כי בסופו של דבר זה כמו לרכב על אופניים. נכון. בדיוק. יאללה. אם את עוזבת, את חושבת ונדמה לך שאני עדיין חי ביום שבת אצלך מזמן זה יום שני כמו אידיוט שמדבר אליי חבר הדמיוני אם את בורחת לא סולחת ונמלטת מהעיר כבר לא פוחדת מהפחד לעלות על כביש מהיר זה אני ששוב חוסם את הנתיב הימני אני עכשיו אשתוק אהיה אולי פחות חמוץ יותר מתוק אהיה אולי פחות קרוב יותר רחוק אני לשם אלך ואז תתני לי כל דבר שאצטרך אולי אפילו יום אחד אקרא בשמך תבטיחי לי שתחשבי עליי איי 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 שאולי קצת מיותר להתעצבן שיש לך מישהו שמפקיע ואני רק מאמן כבר 5 שנים חולם על הגבי המסכן והקהל צועק הרסת את הקבוצה לך תזדיין אני עכשיו אשתוק אהיה אולי פחות חריף יותר מתוק אהיה אולי פחות קרוב יותר רחוק אני לשם אלך ואז תתני לי כל דבר שאצטרך אולי אפילו יום אחד אקרא בשמך תבטיחי לי שתחשבי עליי איי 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 הלוואי ויכולתי לך לשכוח את כל הדברים הלוואי ויכולתי לך לסלוח על כל השקרים הלוואי ויכולתי לך לסלוח על כל השקרים הלוואי ויכולתי לא לרצות לכתוב לך עוד שירים אני עכשיו אשתוק אהיה אולי פחות מריר יותר מתוק אהיה אולי פחות קרוב יותר רחוק אני לשם אלך ואז תתני לי כל דבר שאצטרך אולי אפילו יום אחד אקרא בשמך אם רק תבטיחי לי שתחשבי עליי איי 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 תודה לך שתשאר הרבה יותר טוב ממנה. יופי שני. והיא מראיינת הרבה יותר טוב ממנה. אנחנו עוד לא יודעים איך אתה מראיין, נשמה. אולי יש לך עוד עתיד גם בזה. מתי בכית בפעם האחרונה? אם היית חיה, איזה חיה היית? נדל. מה? לא יודעת, בדום. ומה לשלמה? מבוסס על סיפור אמיתי? סליחה. היא לא איתנו. השיר מבוסס על סיפור אמיתי, אני שואלת. כל דבר שאני כותב מבוסס על סיפור אמיתי, רגשות אמיתיים. השיר הזה במקרה, כתבת אותו קצת לפני הכניסה שלי לבית האח הגדול. וואלה. כן, שבעצם מה זאת אומרת, אני אהיה פחות חמוץ יותר מתוק, שאני אהיה פחות ככה מבואס ומדוכה ומסוגר בעצמי. אבל אמרת שהכל היה טוב לפני שנכנסת לבית. לא מהבחינה הרומנטית. אבל יש לי הרבה מאוד רגעים של משבר. אין דבר כזה. כולנו. בן אדם שאין לו את הרגעים של הנפילות לפעמים, זה או בן אדם שלא נולד, או בן אדם שהוא רובוט.
או שהוא עושה מספיק דברים שעוזרים לו להתגבר על ה... לא, אז גם הדברים האלה הם עוברים. הם עוברים. זה לא מחזיק מעמד. ועוד שאלה לגבי, אפרופו השיר ששמענו, אתה רוצה לפצוח באיזה קריירה בתחום הזה? כאילו להוציא סינגל וזה, לעשות את זה כמו שצריך? תראי, אני מאוד מאוד אוהב את הקריירה שלי היום, כי... מנהל במשרד פרסום באינטרנט, אני מאוד שלם עם הג'וב שלי ואני לא חושב על הסבה מקצועית, אבל בהחלט אני חושב לקדם את התחום המוזיקלי מבחינה של פאנט, יודעת, גם רועי גפן מסינרגיה עובד בבזק בינלאומי בסופו של יום, זה נכון. אני לא חושב לקחת את המוזיקה לפרנסה, אבל... לא, לא טוב כאן יש פרנסה, אבל כן לקדם את זה למקום היותר רציני, להוציא סינגל ולעשות הופעה אולי או משהו כזה. ברור, ברור. יש לך מספיק ברפרטואר? יש לי משהו כמו 30-40 שירים. וואלה, זה מספיק. הוא כותב המון, המון, המון. לדעתי אתה צריך לעשות מופע? יקראו לזה יואב מאור וחברים, וכל פעם תזמין אנשים לשיר איתך. נכון, גם עכשיו יהיה לך מלא חברים מהתעשייה הזאת, מלא. האמת, רעיון לא רע, אני רושם לעצמי. 102 FM, רדיו תל אביב.